חודש טוב, שבוע טוב, קוראים לי חזי הורן, אני שמח לפתוח עוד טיול בסדרת מעלות ומורדות במדבר יהודה של עמיתים לטיולים. אנחנו עושים את זה כמה וכמה שנים, אנחנו מתקדמים לאט לאט צפון, הדרומה. היום מה שנעשה, בוא, תרימו את הרפה, אז תחזיקו את זה למעלה יותר. אני רוצה שלא תהיה מול השמש. אנחנו נמצאים כרגע מול הלשון, מזרחה מאיתנו הלשון, והשמש זרחה לפני דקות בודדות. אנחנו נעשה, בואו תעזור לי זה קצת יפה, לשון מולה נמצאת מצדה. תיקון כאן. אנחנו ננוע, נעלה, נטפס את הר אלעזר, מעלה אלעזר כאן. זאת אומרת, אנחנו מטפסים את ההר שמדרום למצדה, ועל הר אלעזר אנחנו בדרך, אתם תראו את הדייק הרומי, שימו לב, כמו הסוללות הגבוהות שיש לנו כאן בשולי המחנה, אנחנו נראה אותם בדרך למעלה, אנחנו נחצה את הדייק. אנשים לא שמים לב לזה, אבל תשימו לב, תראו את זה, ונגיע למעלה אל המחנה הרומי השמיני. המחנה הרומי השמיני יושב מעל מצדה, יותר גבוה. נעסוק במצור הרומי על מצדה, נעסוק במסגרת הטיול במספר דברים גיאולוגיים, כולל צלחות וכולל דברים אחרים, ונרד כאן דרומה, נרד דרומה מהר אלעזר לכיוון על רמת המדבר, האזור, נעבור את נחל קנאים ונטפס כאן על שלוחה, על סכין מאוד יפה שעליה אנחנו נלך הלאה דרומה, נתחבר לנחל רחף ונרד בו במעלה רחף למטה אל האוטו שמחכה לנו בקצה. על רמת המדבר אני מניח שאנחנו נעסוק קצת בבוטניקה ובזואולוגיה, ובסך הכל נשלים את כל המעגל. צפוי שתגיעו כולכם בעזרת השם להדלקת נרות הביתה כבר, אוקיי? אז זו התוכנית להיום. כמה דגשים. עמיתים לטיולים בתפיסה שכל אחד אחראי לעצמו, זאת אומרת לא לבוא אלינו אחרי זה בטענות ובדרישות ובמענות ובטענות. מי שלא בנוי לצאת לטיול הזה או לא מבין את הרעיון הזה, שלא יצא, בוא נשאר כאן, אין בעיות, מצדה כאן, יש רכבל. זהו, עד כאן אנחנו מתחילים לנוע. של הר אלעזר, ההר הזה קרוי על שם אלעזר בן יאיר, שהיה מפקד המרד במצדה, שנמצאת כאן מולנו, וכמעט עוד מעט תראו, ממש מתחתנו. למעשה אנחנו נמצאים בתוך צלחת דולומית, תסתכלו, שוליים מורמים, מאוד מרשימה, והתהליך של היצירה של הצלחת הזו הוא... יש הרבה תיאוריות, אני מבטיח לכם שגם בסוף ההסבר אתם עדיין לא תדעו למה, איך היא נוצרה. אז ככה, תיאוריה אחת, מטאוריטים, ויש לנו צלחות כאלו בכל רחבי רמת המדבר, כך שמבחינה זו מטר מטאוריטים. תיאוריה אחרת, לא עוד של הגרי געש, לא כל כך מסתדר, תיאוריות של דולינות קרסטיות ותיאוריות אפילו של, אנחנו תזכרו שפעם זה היה מתחת לים הקדמון, אז מחשבה של, אתם מכירים את האיים האטולים שבים, באוקיינוס השקט, איים של שוניות אלמוגים שהחלק המרכזי שלהם הוא אגם, לגונה, גם זו התיאוריה. היום התיאוריה הרווחת היא דולומיטיזציה. דולומיטיזציה נשמע יפה. ובכן, דולומיט, דולומיט קרוי על שם חוקר גיאולוג בשם דה דולומיו,
שתיאר את זה בסוף המאה ה-18 בערי הדולומיטים כמובן. ובעצם מה זה דולומיט? דולומיט, כדי להגיע לדולומיט בואו נדבר קודם כל על גיר. טיפסתם פה למטה בלאור השכבות של אבן גיר ועליתם למעלה לאבן הזאת שהיא הדולומיט. הגיר, המרכיב המרכזי שלו הוא קלצית. המינרל העיקרי שלו הוא קלצית. ותזכרו שמדובר בשקיעה בקרקעית הים, שלתוך העיסה הזאת, הבוצה הזאת, שוקע מגנזיום בכמות גדולה, אנחנו מקבלים החלפה של המרכיב המרכזי מקלצית למגנזיום, והחומר הופך מגיר לדולומיט. ובכן, בתהליך הדולומיטיזציה שמסביר את יצירת השלחת הזו, אנחנו מדברים על התאבות של השכבות העליונות, תפיחה של פני השטח, יצירת תפיחה שבסוף התהליך החלק המרכזי שלה קורס פנימה, ואז אנחנו נשארים עם צלחת ששוליה מורמים בסלי דולומיט בולטים. זו דוגמה אחת של צלחת, יש דוגמאות יפהפיות ברחבי המדבר, אבל כיוון שעברנו כאן, ראינו, עצרנו, הבנו. לא הבנו כלום. אנחנו מתקדמים מכאן לכיוון המחנה הרומי השמיני. אנחנו נשב, תעיפו מבט עליו, מחנה רומי מסודר, הרסוי בצורה ריבועית, להבדיל עם מחנות אחרים שתראו אחרי זה, תראו את המחנה השביעי למטה, אתם תראו שיש לו צורה של כינור על המדרון, אבל גם הוא בנוי עם שני, ארבעה שערים, דרך רוב, רוחב, דרך אורך, ואני לא אכנס פה למושגים הלטיניים של העניין, אבל תבינו, הרומים ידעו לבנות מחנה, זאת אומרת, כשאתם הייתם מגיעים כחיילים רומים לכאן, אחרי שטיפסתם את כל המעלה הזה עם כל השריון וכל הציוד וכל המשקל האדיר, את כל אחד פה ידע, המהנדסים ידעו איך למדוד, והחבר'ה ידעו איך לבנות, מחנה רומי יכל להיבנות בשעה אחת, בצורה מסודרת, כל יחידה ידעה איפה היא יושבת בפנים ומה קורה. אבל הם לא יפים. אז אתה לא יכולת לבנות מחנה רומי. נכון, אגמל. יאללה. אנחנו מתקדמים לקצהו הצפוני-מזרחי של מחנה 8. הם אפילו יותר בוגרים. ואח, אנחנו בחנוכה תפ"ה, 2019, ככה שנזכור. נמצאים עכשיו לצד המחנה הרומי השמיני על הר אלעזר, וקצת לעשות סדר היסטורי. חנוכה שייך לתקופה היוונית, מרד של עם ישראל למען חירותו, מרד שמצליח. 200 שנה אחר כך השלטון של האימפריה הרומית, כבר לא היוונים, לא היוונים, הרומים שולטים בעולם העתיק, והם שולטים מרומא, אבל ידם מגיע כאן לארץ ישראל. אנחנו נמצאים שוב כ-200 שנה אחרי התקופה היוונית, אחרי המרד החשמונאים. בשנת 70 נחרב בית המקדש בירושלים שם, ועדיין מורדים, והמורדים האחרונים מתכנסים כאן מולנו במצדה. עכשיו, הר אלעזר בן יאיר, מפקד המרד של מצדה, יושב גבוה ממצדה, ובעצם מבחינה אסטרטגית משקיף על כל מה שמתרחש שמה, ותכף תבינו גם מה המשמעות. מצדה היא סמל לאומי מונומנטלי שלנו, ואני חושב שהחינוך על מיתוס מצדה הוא לא רק מעצב את רוח הציונות, הוא מעצב את כולנו. אני חושב שאנשים כאן מגדלים על בסיס המיתוס הזה את ילדיהם,
מחנכים אותם, והוא טבע את האמירה שנית מצדה לא תיפול. את הסיפור ההיסטורי כתב יוסף בן מתתיהו, הוא מתאר מאוד יפה את השטח פה ואת מה שקרה למעלה, ותיאור מדהים. אבל יש לנו כאן את הכתיבה האדירה שנכתבה באבן, מערכת מצור רומית אדירה, כנראה השמורה ביותר בעולם העתיק, בעולם. הדייק, אותה חומת מצור שראינו בדרך לאורך המעלה, ואנחנו יכולים לראות אותה למטה מסביב למצדה בכל הכיוונים, מקיפה את הרכס. מחנות המצור, נחשך השמיני שבהם אנחנו נמצאים לידו, והסוללה שמטפסת למצדה בצד ההוא, הם בעצם העדות האילמת המרשימה ביותר לגבורתם ועוזם של לוחמי מצדה. בואו נוסיף לזה את הפירוטכניקה. אם נרצה להחיות את הסיפור, אז יש לנו כאן יותר מליגיון רומי, שהוא 6,000 חיילים שפוזרים בשטח, במחנות, עם כל הציוד שלהם. אני לא אפרט מה יש לחייל רומי עליו, וזה משקל גדול בהרבה ממה שאתם סחבתם. אליהם נלווים חילות עזר שונים, ומסביב יש מחנות סוחרים וסוחרי עבדים שמחכים לשלל וכולי, ואלפי עבדים שהם בעצם יחידות הלוגיסטיקה של הצבא. בואו נוסיף לזה את יחידות הארטילריה, זאת אומרת תשימו עוד כמה בליסטראות בכל מיני נקודות. כאשר הן מטילות אבנים ענקיות אל ההר, וקציני הטיווח עומדים פה כמובן ומטפחים אותם בצורה נפלאה, הורד, אוסף, ימינה, שמאלה, העסק עובד מצוין. יש לנו מערכת שליחים שצועקים אחד לשני, תוך שנייה יוצא סלע חדש לשטח, לאוויר. ובנוסף לבליסטראות יש לנו את הקטפולטות שיורות כידונים וכידונים עם אש לחלות את, לחלות את הקיים למעלה. מגיע מכאן? יכול, אני לא מאמין שהצליחו להעלות לכאן את הציוד הכבד הזה, אלא אם כן פרקו אותו, אבל לשם בהחלט לאזור הסוללה האלו ולכל כיוון מלמטה. בקיצור, הצליחו להביא לכאן דברים, כלים כבדים, ארטילריה כבדה של הצבא הרומית, והם היו, ידעו לעבוד עם זה. וכותב לנו יוספוס פלביוס במלחמות היהודים: וכל הארץ נכנעה במלחמה, רק מבצר אחד עוד החזיק במרדו. על כן הקהיל סילבה היה נציב יהודה, את הצבא המפוזר מכל המקומות, ויצא להילחם במבצר הזה. המרכיב המרכזי של הלוחמים פה היה הליגיון העשירי, מוכר לנו היטב. ושם המבצר, מצדה. שר צבא הרומאים יצא עם חילו להילחם באלעזר ובסיכריים היושבים עמו במצדה, וכבש במהרה את כל הארץ מסביב, והעמיד חיל משמר בכל מקומות הכושר, גם בנה דייק על כל המבצע מסביב, למען אשר לא ייקל לאחד הנצורים לברוח, וקבע משמרות על הדייק, והוא חנה במקום אשר מצא בו חפץ לצור משם על המבצר, כי שם היו סלי המבצר קרובים אל ההר אשר ממולו. אף כי קשה היה לנהל את הצבא די מחסורו במקום זה, ולא על הלחם בלבד, ולא הלחם בלבד הובא ממרחק ביגיעה רבה בידי היהודים המופקדים על הדבר, כי היה עליהם גם להוביל על כתף בהמות מסע, בהמות סבל, את המים, אחרי אשר לא נמצא בכל המקום הוא אף מעיין אחד. וכאשר הכין לו סילבה את כל צרכיו, שם את ליבו
לעבודת המצור, אשר דרשה תבונה רבה והגיעה קשה, כי חזק היה המבצר מאוד. ובכן, מצדה נחשבת למבצר מאוד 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 חזק, ואנשיה קשים, מורדים, ובעצם יהודים קשי עורף שצריך איכשהו חסל אותם, כיוון שהם נוטים למרוד הלאה, ואנחנו רואים את זה באמת אחרי 60 שנה, את מרד בר כוכבא. כך ש... מרומא, אספסיאנוס קיסר, בנו טיטוס, כן? קיסר לעתיד, שולחים לו כל הזמן הודעות, אנחנו רוצים אותם מתים. יש לנו פה למעלה 960 לוחמים. משפחות, נשים, ילדים, וכל אלו יושבים פה למעלה על ההר, ואחת דינם למות. ובכן, קו מנחה בהדרכה על מצדה, תיקון, סליחה רגע, שנייה. ובכן, בוא ניגע רגע עד כאן, במה שראינו ושמענו. אתה תוכז בבקשה בדפים שלי, תודה. שני מחנות, רגע, אתם רואים את הכחול? זה הים. אתם רואים את הדרום? זה הר אלעזר. כחול, ים. הלשון, שם. ובכן, הדייק באדום, המחנות, שמונת המחנות בירוק, וזה מסתדר ככה. אנחנו נמצאים עכשיו במחנה השמיני בהר אלעזר, זה הרום עם העיניים, הר אלעזר, שני מחנות ענק, מחנה ב' שראינו אותו לאורך כל הדרך כאן למטה, ליד האכסניה, מוגן על ידי שני מחנות קטנים יותר ששומרים על נחל מצדה, שמא מישהו יברח בנחל או יברח או ינסה לפגוע במחנה הראשי כאן, והמחנה הגדול שנמצא ליד הסוללה, כאן הסוללה, מחנה וו, עם וו שבתוכו יש עוד וו שנמצא בכיוון ההוא, זה המחנה כנראה של סילבה, לפי התיאור של יוספוס. מעבר לכך, מספר מחנות קטנים יותר מסביב, ודייק שנשמר בזכות תנאי מזג האוויר כמובן פה, ובזכות זה שאנחנו לא קרובים לשום מקום יישוב שהיה לוקח את אבניו לבנייה משנית. כן, אבל איך הם יפרצו את זה אחר כך? הם לא היו צריכים לפרוץ את זה, הם היו צריכים לבנות את זה, והם ידעו לבנות. הם ידעו לבנות מהר ויעיל. היהודים אחר כך... היהודים, לא נשאר פה אף אחד. ובואו נדבר רגע על השאלה באמת, לא נשאר פה אף אחד. אבל כשבדקו במצדה למעלה, לא מצאו, תחזיק, לא מצאו, אוריה, תודה. במצדה למעלה לא מצאו אף גופה, אף שלד. ועשו חפירות וחיפשו וחתכו ולא מצאו. בעצם עלתה באמת השאלה של הסיפור של יוספוס מול הממצאים. אבל אין ספק שאם לא היינו רואים את כל מערך המצור הזה, היינו באמת מעלים ספקות. אבל כשרואים את מערך המצור הזה, מבינים את העוצמה האדירה שהייתה על המקום הזה, ואת האיום הגדול שהיה לו כלפי האימפריה הרומית כולה. התחלתי לומר שקו מנחה בהדרכה על מצדה הוא באמת לא לדבר על המתים, אבל אני נמצא עכשיו בצד השני ממצדה, אני יכול לדבר פה על המתים. ואמרתי שאנחנו לא ראינו את המתים למעלה, אבל תוך כדי החיפושים והחפירות ירדו מתחת לקו החומה הקטנה שנמצא בצד השני, ואתם רואים את צורת המערות. באחת המערות הקטנות משמאל מצאו ערימה של גולגולות ועצמות וחלקי בד ובגדים שלא ידעו למי לשייך אותה. כולם היו במערום אחד גדול. ובעצם עלתה השאלה, האם מדובר בחיילים רומים? יהודים.
או בנזירים ביזנטים שהיו פה גם כן, או אולי באמת ביהודים. והתחילו לבדוק את העצמות. לא, שמור על זה. והתחילו לבדוק את מה שמצאו, ובעצם מצאו ככה 14 שלדים של גברים, 6 שלדים של נשים וילדים, סליחה, של נערות וילדות ונשים, ו4 שלדים של ילדים, ואפילו שלד עובר, אחד של עובר. מה זה עובר? תינוק, בבטן של אמא. מי הביא אותם לקבורה לשם? איש לא יודע. מי הרג אותם? אבל... הם חיים פה תקופה מסוימת, גם תוך כאלה תקופה, ובטח כאלה שנפטרו. יכול להיות, אגב, יכול להיות, אבל הם היו בקבורה מדי של גרירת רבופות, להרום אותם ביחד, זה לא קבורה יהודית. זו לא קבורה יהודית. הקבורה היהודית שהם זכו לה, היה הקבורה שהרב גורן לקח אותם וקבר אותם לאורך הקבורה סוללה. מי רק? למעשה, אני חושב, אני מאמין שאנחנו הרי לא מוצאים הרבה קברים של חיילים רומיים בארץ. אני מאמין שהרומאים פשוט השליחו את מיתיהם לעופות השמיים, לצבועים של הלילה, לחיות הטרף. זאת אומרת, לא היה פה שום יחס לחיים של אחר המוות מצד הרומאים, אבל אין ספק שמישהו העביר את הגופות האלו אל הרומאים, הרומאים הרשעים. הם התאבדו. ובשולי הדברים אני רוצה כמה... למה היהודים התאבדו? למה הם התאבדו? אנחנו נדבר על זה אחר כך. זה סיפור גבורה גדול מאוד, חשוב מאוד, בתולדות עם ישראל שלנו. נכון, הם לא רצו שהרומאים ינצחו אותם. אם הרומאים היו הורגים אותם, הם היו מנצחים אותם. איפה הרב גורן קבר אותו? איפה שם? בתיק שלך? שב. שולי הדברים קצת הגיגים. הייתי לא מזמן ברומא, ונכנסתי לחנות של מטבעות ובולים. וככה בויטרינה המרכזית ליד המוכר, במרכז שלה, מגש של מטבעות, ובמרכז של המגש, מטבע ברונזה כזאתי, שאי אפשר היה לטעות בה. ג'ודיה קפטה, יהודה השבויה. ובכן, במטבע מופיעה היא שבויה יהודיה שיושבת חפת ראש, למרגלות עץ דקל שמייצג את יהודה, כשבצד השני של העץ עומד קלגס רומי, ניצב גאה, וזה אחד מסוגים רבים של מטבעות יהודה השבויה שנטבעו למשך למעלה מעשור שנים ברומא וברחבי כל האימפריה הרומית. היקף ההטבעה הזאת והמגוון העצום של המורכבות של הדגמים שיצרו והשימוש בברונזה, כסף ואפילו מטבעות זהב בעצם נותן לנו תובנה ביחס למשמעו חשיבות האדירה שיחסו הרומים להכנעת עמנו. היהדות רואה במלחמה הזו את ההתמודדות בין יעקב ועשיו. מאבק איתנים בין אומה לאומה. אנחנו קוראים על יעקב ועשיו, כשהם עדיין ברחם, עדיין עוברים, אנחנו קוראים את זה בראשית פרק כ"ה, פסוק כ"ג, ויאמר אדוני לה, שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממאיך יפרדו, ולאום מלאום יאמץ, ורב יעבוד צעיר. אדום הוא צאצא ישיר של עשיו, ואנחנו רואים ברומאים צאצאים ישירים של אדום, זאת אומרת צאצאים של עשיו. יעקב ועשיו מייצגים שתי שיטות חברתיות מנוגדות, האחת מבוססת על רגש ומוסר, והשנייה על עורמה וכוח
וראו כל זה כאן מסביב. כבר ביום היוולדם הם נפרדו דרכיהם, וכמו בהורדת ידיים, אתם יודעים, בגבורה אחת תחלש השנייה וההפך. בהכרח לא ייתכן ששתי התפיסות תגברנה בו זמנית. כל ההיסטוריה האנושית מבוססת על מאבק זה, ידו של מי על העליונה? יד הספר או יד הסייף? יד ירושלים או יד קיסריה? בהתמודדות שהתרחשה בזירה שלפנינו לפני 2000 שנה, ניצח עשיו. וכיוון שאנחנו בחג החנוכה, ואני כבר זזתי 20 מטר ימינה, כיוון שאנחנו בחג החנוכה, יש לנו שיר שאנחנו שרים בכל ערב כאשר אנחנו מדליקים נרות, מאוס צור. הוא סוקר את ההיסטוריה שלנו, את כל השונאים שניצחנו, שעברנו. חלקם ניצחנו, חלקם לא ניצחנו. הוא מגיע בסוף לניצחון על אדום. לא ברור אם דחי אדמון בצל צלמון, זאת אומרת, אדמון, האם זה סתם אדום או זה פרידריך ברברוסה שהיה אדום הזקן במסע הצלב השלישי, בצל צלמון שזה הצלב, כן? אבל אני חושב שראוי שאנחנו, אנחנו יכולים לשיר את הבית הזה כאן, כן, לנו רואים שיבה זה התהליך לקראת ימות המשיח שמופיע בתנ״ך, ואנחנו, אופלה, חסוסו הקודשם ישועתי החנה אל שבת ושם אני אשיר לבד לבד בטחי לבד מאה מצער העינה מאה חזגון נשיר מזמור חנוכת המזבח חזגון נשיר מזמור חנוכת המזבח בצל צלמון הקן לנו אוהב שיבה דרכי אדמון בצל צלמון הקן לנו אוהב שיבה. תודה רבה. אנחנו מתקדמים עכשיו ככה, נראה לכם את הנקודה, אז נראה או שיש שם מעבר או שאין שם מעבר, מחנה רומי, ואנחנו פשוט נאכל ארוחת בוקר כשנגיע לבסיסו של הרכס הזה, שעליו אנחנו נלך. יאללה, אז נתקדם. יאללה, הרבה מטח שאומרים נגיע בפרמה.